פרשת חוקת, חוקת, יש בה הרבה עניינים, אבל כל הפרשה הזאת היא מתחילה מגיעה אחרי פרשת קורח, אחרי פרשת שלח לך, חטא המרגלים. כל הצרות של עם ישראל נובעות מחוסר אמונה. זאת חוקת התורה, להאמין בשם יתברך בלי סייגים, פשוט לתת את עצמנו ביד השם. זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל. אנחנו הסברנו איך האדם, איך התורה מתארת את האדם, דיברנו על זה בשיעור ביום ראשון. אני רוצה לומר נקודה לפני שניגש לנקודות של פטירתו של אהרון הכהן וממריבה, מרים הנביאה. רבי נחמן מברסלב בתורה רשמ"ה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. כתוב כך, מיד בפרשה, לא, אנחנו עוסקים פה בדיני טומאה וטהרה. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. טומאת מת. יש דינים של טומאת מת, שהמת הוא מטמא באוהל. אומר רבי נחמן מברסלב, זאת התורה אדם. מה הכוונה? הוא לא קורא זאת התורה פסיק אדם כי ימות באוהל. הוא אומר, זאת התורה אדם. לכתוב אדם, שלוש אותיות. כשאתה אומר, אתה כותב על דף, יש אדם שנמצא ברחוב ליד. כשאני קורא את השלוש אותיות הללו, א', ד', מ', שמרכיבות את המילה אדם, אני מנסה לצייר לי בראש, אדם. אבל מה אני מצייר? אדם. אני אפילו לא חושב על זה, זה משהו ש... אם אני אראה ציור שיציירו ראש, גוף, רגליים, ידיים, זה כבר יותר, אני יותר אחוש את המושג אדם. אם אני אעשה את הציור בצורה עוד יותר טובה לידי צייר, מומחה, אז עוד יותר אני ארגיש את האדם. אם אני אפסל בפסל, או בעץ, או באבן, אני אפסל צורת אדם, אז אני עוד יותר אראה את המהות של האדם. יש לו פנים, אחור, גב, רגליים. אם זאת תהיה בובה שמדברת, אז עוד יותר. לכן זה הדרך. אומר רבי נחמן מברסלב, זאת התורה, אדם. האדם, יש בו אין סוף דרגות. האדם כשלעצמו, יש בו את האדם הפשוט, שזה אותיות א' ד' מ'. יש בו את הציור של אדם. יש בו את הנוכחות של אדם בציור יותר חזק, בפיסול. וכך, בכל דבר ודבר מהחיים של האדם, יש את המהות של האדם, המהות של האדם שבך. עד כמה אתה מגלה את האדם שבתוכך. אי אפשר לזכות לגלות את המושג אדם בלי תורה. ולכן הוא אומר, זאת התורה, אדם. כדי להיות אדם שלם, רק על ידי התורה. ונסביר את זה, אנחנו נסביר יותר את הדברים לעומק. מה זה אדם? מה זה אדם? בשביל מה אדם נברא, בא לעולם, סובל כל כך הרבה צרות, גורם לסבל לאמא שלו, נושאת אותו בבטן, 9 חודשים, חבלי הלידה, צער הגידול, מחלות, פחדים, חששות. למה כל זה? יש אדם שהוא נשאר קטן, מבחינה של אדם קטן, כמו המילה אדם שרשומה הדף. שאתה אומר לך מישהו, כלום זה כלום, מישהו זה לא אומר כלום. כך יש אדם שהוא בבחינה הזאת של אדם שרשום על אותיות, אותיות שאתה אומר, ראיתי בן אדם שם. ראיתי בן אדם, ראיתי אדם, זה כלום.
הייתי פלוני. אדם כשחי בלי עומק, אין שום טעם לחייו. אנשים מחפשים עומק. כשאדם הולך לתיאטרון, הוא מסתכל, נכנס לתיאטרון, הוא רואה הערב, תהיה הצגה בנושא זה וזה, השחקנים יהיו פלוני ופלוני, יתארו את המחזה של שייקספיר, שזה, אתה מכיר את זה, את המחזה, אתה מכיר את האותיות, אז למה אתה נכנס? כי לא ראית את האדם, אתה רוצה לראות את האדם המחודש שלו. יש את האדם שהוא בחינת הכתב, מה שכתוב. הביטוי של האדם הוא בכל רגע ורגע מתווסף והולך. תינוק שהוא קטן כולם מתלהבים ממנו. אבל השם ישמור, אדם שהוא חולה, שהוא לא מתקדם מבחינה שכלית, הוא מועקה, הוא כאב. אי אפשר, קשה יותר להתקשר אליו משום שכשאתה רואה אותו לידך, אתה לא רואה איך בא לידי ביטוי המושג אדם. אתה רואה אדם שנעצר, הוא לא ממשיך להיות אדם. הכלי היחיד לעזור לאדם להגיע לשיא העוצמה של אדם, בזוהר הקדוש זה שם מה, זה גימטריה 45 אדם, אחד משמות המפורשים. השיא השיאים שאדם יכול להשיג במושג אדם הוא על ידי התורה. אבי שמעון לוי, מחבר הפיוט בר יוחאי, כשהוא מדבר בהתרגשות על רבי שמעון, הוא אומר, ברוב התרגשות, נעשה אדם, מה שאלוקים אמר, נעשה אדם, נאמר בעבורך, זה על אנשים כמוך. השם יתברך, אמר נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כתוב בזוהר שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. יש לנו בתורה 248 מצוות עשה ו-365 מצוות לא תעשה. כנגדם באיברי הגוף יש 248 איברים ו-365 גידים. השם יתברך אחרי שהסתכל בתורה הוא ברא לפי זה את האדם. הוא לא ברא אדם עם 249 איברים. ברא אותו עם 248 איברים כי התורה כבר הייתה קיימת. ושם הקדוש ברוך הוא קבע את המספר, את מניין המצוות שתהיה. ולפי המניין של המצוות שבתורה, לפי זה הוא ברא את האדם. וזה מסתדר טוב עם המילים, זאת התורה, אדם. התורה היא קדמה, היא המהות, היא היוצרת, היא העושה את האדם. אדם בלי תורה, כמו שאמר רבי עקיבא, כדג בלי מים. אין לו את הדג, המהות שלו זה מים. הדג הוא נוצר ממים, כתוב בהלכה, שמן התורה מותר למצוץ מים של דג. גם אם הוא לא טהור. למה? כי הוא מים. חכמים אסרו שלא יבוא לאכול את הדג. כי הדג הוא 99% מים. האדם במהותו, מה שיכול לגרום לרוח, למפרשים שלו, להיכנס באדם, למלות את חדרי הנשמה שלו, זה רק התורה הקדושה. זה המנגנון היחיד שהוא יכול להיכנס כל כך טוב אצל האדם. מרוב בני אדם לא מבינים מה זה אדם. בשביל מה אנחנו באים לעולם הזה? אדם מתחיל להבין מה זה אדם רק כשהוא יוצא מהעולם. כשהוא חי, הוא אוכל, שותה, ישן, הולך, עודף אחרי הכסף. לצורך מה? רבי אלחנן וסרמן, ראש ישיבת ברנוביץ, תלמיד של החפץ חיים. הייתה לו ישיבה בליטא.
ובימים ההם, לפני המלחמה, מלחמת העולם, הוא נהרג במלחמת העולם השנייה. והוא נסע לאמריקה לגייס כסף לישיבה. נסיעה ארוכה, מפרכת, של שבועיים, שלוש באונייה מאירופה עד אמריקה. ניסה לאסוף כסף, הסתובב בניו יורק אצל נדיבים. הוא לא אסף, אסף מעט מאוד. ואין, הוא כבר, היה לו כרטיס חזור בעוד שבוע, ולא היה לו פשוט לאן ללכת, נגמור. כל הכתובות שהיו לו הוא הלך, ונתנו לו, לא נתנו לו כמו שהוא ציפה. הוא היה קצת מדוכדך מכל הסיפור הזה. כנראה שהייתה, היה משבר כלכלי. ואז בא אליו איזה יום מישהו, אמר, תשמע, יש מישהו, נסה אולי ללכת אליו, אבל האדם הזה יש עליו שתי דברים שליליים מאוד, ואולי דבר אחד חיובי. אמרנו, אמר הרב, בבקשה, תגיד לי מה, מה הדבר, תתחיל, בוא נתחיל בשלילי ואחרי זה נעבור לחיובי. אומר, השלילי, האדם הזה קמצן בצורה בלתי רגילה. הוא מעולם לא נתן צדקה לשום מטרה, לא קשור לדת או לא דת. הוא לא, פשוט לא נתן צדקה, הוא נמצא פה 40 שנה גר בניו יורק, מעולם שום ארגון לא קיבל ממנו שקל. ודבר שני זה שהוא מאוד רחוק מהתורה, מהיהדות. אוקיי, אחרי שכבר אמרתם לי את שתי הדברים הקשים האלה, אז מה, איזה דבר חיובי יש לכם לומר לי עליו? אמרו לו, הדבר החיובי זה שביררנו, הוא למד איתך בישיבה, בפולין, בליטא, כשהייתם בחורים. רבי אלחנן שמע את זה, הזדעזע. אם כך, אני חייב לעזור לו. לא רוצה ללכת אליו לאסוף כסף, לא רוצה כלום, אני רוצה לעזור ליהודי הזה. אמרו לו, רבי, חבל לך על הזמן. לא יצא לך מזה שום דבר. אמר להם, אני רוצה לבוא, אני רוצה שתלוו אותי. אמרו לו, אנחנו לא רוצים להיות שותפים לאכזבה, אנחנו יודעים שהוא יזרוק אותנו במדרגות, הוא יבייש אותך, חבל. טוב, אז הוא אמר, אם כך, אני אלך אליו, אבל אני מבקש, תשיגו לי את הטלפון, נתקשר למשרד שלו. אמר, מדבר פה חבר שלך חוני, אלחנן, יצא לקרוא לו חוני. מדבר פה חוני. חוני, מה אתה עושה פה באמריקה? 40 שנה לא דיברנו. כן, מתחיל, אמר, תשמע, אני חייב לראות אותך. אני חייב. אני מבקש ממך, אתה יכול לבוא, אני אזהיה לי לעונג רב אם תבוא אליי למשרד מחר. טוב, הרב וסרמן לוקח מונית, הולך אליו, הוא מחבק אותו באמת, ומקבל אותו בסבב פנים יפות, ושואל אותו, תגיד לי, הם עכשיו מנסים להדביק, הוא מנסה להדביק פערים של 40 שנה, תגיד לי, מה קרה עם הסבתא של ההוא, ועם הדודה שלי, ועם זה, והוא בכלל מספר לו, והבן של הקצב, והוא, והשכן שלנו, אתה זוכר שאני משחקים פה, מה עם ההוא, ולאן זה הלך, ומה זה עושה, ומה? מספר לו את הכל. שעתיים על דה ועל ה. הוא היה לו מפעלים אדירים של טקסטיל. הוא שואל את רבי אלחנן בסוף, בסוף השיחה, למה באת לאמריקה? אמר לו, אתה רואה את החליפה שלי, המעיל שלי, הכפתורים שלי, לא, לא תפוסים טוב, הם עומדים ליפול. אתה יכול לעשות לי טובה לבקש מאחד העובדים שלך שיחזק לי את הכפתורים? הרבי, רק זה בשמחה, ברור. לקח את החליפה, הרב הוריד את המעיל, נתן לאחד מהעובדים, וישר הוא 20 דקות מסדר את כל הכפתורים, הוריד את הכפתורים המקולקלים, שם חדשים, סודר, מגייץ, מחזור לו את החליפה, כאילו חליפה חדשה. רבי אלחנן קם, מחבק את החבר שלו, חיבוק חזק, ואומר לו, אני לעולם לא אשכח את הטובה הגדולה שעשית עבורי, שסידרת לי את הכפתורים של החליפה. מסתכל עליו. לעולם לא תשכח 15 דקות של הפועל שלי שתפוע לך כמה כפתורים. כן, אני לעולם לא אשכח, זה דבר גדול מאוד, תשמע. בשביל זה באתי לכאן, שתתפור לי את החליפה. אומר, רבי, מה אתה עושה מני צחוק? אחי, בן אדם עובר את הים רק בשביל לתפור כפתורים בחליפה שלו?
כן. יש כאלה אנשים, הוא אומר, כן. טוב, מתנשקים, מתחבקים, ורבי אלחנן חוזר לבית המלון, וההוא, זה קודח לו בראש. למה הוא בא לאמריקה? כנראה שיש פה משהו שהוא רוצה להסתיר ממני. למחרת בבוקר מתקשר אליו בטלפון, אומר לו, תשמע, מה אני אגיד לך? אף פעם, אני טיפוס סקרן, אבל לא, אבל זה פה, זה הורג אותי. למה באת לאמריקה? למה באת לארצות הברית? אמר לו, באתי בשביל לתפור כפתורים. אתה לא מבין, זה לא פשוט. אמר לו, לא. אני בדקתי. נסיעה עולה הון תועפות. רק במחיר של הנסיעה, יכלת לקנות כמה וכמה חליפות, ומה עם המחלות ים, ובית מלון, והטלטול. לא, לא באים מאירופה עד אמריקה רק בשביל זה. מה לא? אנשים לא באים, אבל אני באתי בשביל זה, אני אמר לך שבאתי בשביל זה. אומר רבי אלחנן, אתה היית מהבחורים הכי טובים בישיבה, אתה ראש ישיבה חשוב, שמעתי שיש לך מאות תלמידים, אדם רציני כמוך לא מגיע בשביל לתפור כפתור. אמר לו, טוב, תשמע, עוד יומיים, אם תרצה אני אבוא ואני אספר לך באמת למה באתי לכאן. טוב, הוא מחכה בכיליון עיניים. ביום השני, רבי אלחנן מתקשרים אליו בבית מלון, הנהג האישי של פלוני מחכה לך למטה, צריך לקחת אותך למשרד שלו. לוקח אותו למשרד, והוא נכנס ואומר, נו רבי, אני כבר יומיים לא אוכל, השיגעון הזה נכנס בי, אני לא מצליח. אמרו, אני אגיד לך בפשיטות, האמת היא שבאתי בשביל לתפור כפתורים. רבי, אתה משגע אותי. לא ייתכן דבר כזה, שתבוא עד לכאן רק בשביל זה. אמר לו רבי אלחנן, נשמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אתה אומר שלבוא מאירופה, לארצות הברית, בשביל לתפור כפתורים, לא נראה לך סביר. ושהנשמה שלך תרד מתחת לכיסא הכבוד, ותעבור את ההיריון של אמא שלך, ואת חבלי הלידה, ואת הצער של הגדלות, ואת המחלות, ואת כל הצרות של החיים. רק בשביל שיהיה לך מפעלי טקסטיל, בשביל זה הקדוש ברוך הוא הוריד אותך לעולם. הדברים נכנסו לו כמו פצצה. חזר בתשובה. באמת, אדם צריך לשאול את עצמו, למה השם יתברך הוריד אותי לכאן, למה? בשביל שאני, הרבה מרמים את עצמם. נוח לנו להגיד שהשם ברא אותנו בשביל שנהיה בטוב, בשביל שפעם נלך לבית כנסת, נהיה אנשים טובים, טובים. בשביל זה השם שלח אותך לכאן. בשביל מה? הקדוש ברוך הוא ברא אותך. למה הוא ברא אותך? אנשים מתבלבלים. אדם אחד שמבין למה השם ברא אותו, זה מספיק בשביל הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו עם אדם אחד. הוא לא ברא את העולם בשביל 8 מיליארד אנשים. לא צריך 8 מיליארד. הקדוש ברוך הוא מספיק לו אחד. אחד שמבין ב-100% למה השם ברא אותו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אחד ששואל את עצמו, בכל רגע נתון, מה השם יתברך רוצה מאיתי? לא כולם שואלים את עצמם. יש גם הרבה רבנים וצדיקים שהם צדיקים ב-80%, אבל 20% הם לא עושים את ה... רק את רצון השם שבשבילו הם באו לעולם. זה מה שאומר רבי נחמן, זאת התורה אדם. כל התורה שאדם לומד היא צריכה להיות ולדבר עם הנשמה שלו. איזה אדם אני צריך להיראות אחרי התורה? איך אומר הרמב"ן באיגרת הרמב"ן? לפני שאתה קם מהספר, שאתה למדת התורה, לפני שאתה סוגר את הספר, תגיד, מה למדתי בשביל להשתנות? מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות בשביל להשתנות? מה אני יכול לעשות יותר? זאת התורה, אדם. זה המציאות של חיינו. זה שורש התורה כולה.
זאת התורה האדם. נדבר על עוד נקודה. מרים הנביאה, מרים הנביאה, הצדקת הגדולה, נפטרה. בכמה חודשים נפטרו כל שלושת הרועים, שלושת הצדיקים, שלושת האחים הקדושים. מרים הנביאה היא הראשונה שנפטרה, אחר מכן אהרון הכהן, ולאחר מכן משה רבנו בסוף. הזוהר הקדוש אומר שאחרי שנפטר אהרון, משה הרגיש את עצמו כאדם בלי ידיים, כאילו אין לו ידיים השם ישמור. היו שבעה חודשים, אהרון הכהן נפטר, זה הצדיק היחיד שכתוב מפורש בתורה את יום פטירתו. כן, באחד לחודש מת אהרון, בחודש החמישי, באחד לחודש, חודש אב, מת אהרון. משה רבנו זה, אנחנו יודעים את זה על פי חשבונות של חז"ל, כי מתי נכנסו לארץ, עשו פסח, 30 יום לפני כן, תמו ימי אבל, ומשה רבנו נולד בזין באדר, אבל זה לא כתוב מפורש בפסוק. אבל אהרון הכהן כתוב מפורש, זין באדר, בראש חודש אב. משה רבנו עד יום פטירתו התהלך בלי אהרון, וילך משה, בכל רגע הכוחות שלו היו עוזלים ממנו. משה אהב את אהרון, אהבה שאי אפשר לתאר. דוד המלך אומר, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן. זקן אהרון שיורד על פי מידותיו. שואל המדרש, כשמן הטוב שיורד על הראש יורד על זקן אהרון. מה זה יורד על הזקן? זקן אהרון. יורד על זקן אהרון. אומר המדרש, משה רבנו רצה שיהיה לו ממשיכים בעם ישראל. הבנים שלו לא יהיו משה רבנו, אבל אולי יהיו כהנים גדולים, שהוא מסר את כל חייו למען עם ישראל, רצה שיוולדו ממנו. אז הוא עבד במשכן בשמונת ימי המילואים, שבעת ימי המילואים. הוא היה עובד, והוא היה בטוח שביום השמיני, השם יתברך, ימנה אותו להיות כהן גדול. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך ותמשך את אהרון אחיך. הוא בניו, יהיו כהנים. כשמשה משך את אהרון, אומר המדרש, היה למשה כל כך שמחה, כאילו השמן יורד על הזקן שלו. כשמן הטוב שיורד על הראש, יורד על הזקן של משה, זה כאן אהרון. הוא מרגיש ביוק אותו דבר. הייתה ביניהם אהבה. זכן הזר הקדוש אומר שאהרון זה הזרוע של משה רבנו. זה היד של משה. זה החיים של משה. איזה אהבה, איזה מוח. ומרים הנביאה, האחות הגדולה של משה, שבזכותה משה נולד, היא הצילה את משה מהמים, במים. היא הביאה מים לעם ישראל. וכדי להראות את זכותה של הצדקת הזו, אומר רש"י, כשהיא נפטרה, הקדוש ברוך הוא הוריד את המים, כדי שעם ישראל יבינו שזה לא טבעי שאתם מקבלים מים. אנשים חושבים, שלמה יש לו פרנסה טובה? כי הוא עבד, מה זאת אומרת? לא בגלל זה. אתה יודע למה יש לך פרנסה? איך אומרת הגמרא? כל העולם כולו ניזון בזכות חנינה בני. וחנינה בני די לו בקו של חרובין מערב שבת ועד ערב שבת. עם ישראל, היו בעם ישראל הרבה אנשים שהיו בטוחים שהם צדיקים. מה זאת אומרת? המים, יש לנו פה מים, כי מגיע לנו מים. מה השם? הקדוש ברוך הוא רצה להראות להם. כל המים שתיתם 40 שנה, כל טיפה שלגמתם, זה היה בזכות מרים הנביאה. אני אתן לכם, ממשיך מים, אבל המים של 40 שנה שקיבלתם, רק בזכותה. ואיזה אנשים לא מבינים, אנשים חושבים, שומעים את זה הפוליטיקאים, יש כמה פוליטיקאים רשעים, שכדי לגייס עוד כמה קולות, כל יום הם מדברים נגד התורה, נגד הבחורים שלומדים תורה, הם נטל הישיבות. הם חושבים שהבחורי ישיבות לוקחים מהם כסף. הם לא מבינים שכל הכסף שלהם, כל מה שיש היום פה, מדינת ישראל התעשרה, הפכה להיות מדינת ישראל. כשאני הייתי ילד, האדם הכי עשיר במדינת ישראל היה פלטו שרון, זכרונו לברכה. מה היה לפלטו שרון? 200 מיליון שקל. היום יש פה בארץ כזה עושר. אבל למה יש עושר? בזכות התורה, יש כל כך הרבה תורה. אז הם חושבים
שהם ניזונים, ושהדתיים, ושהבני תורה, ושהתלמודי תורה, לוקחים להם כסף, לוקחים מהקופה הציבורית, כן? שהם עשו לנו על כבוד ועל גאווה בחירות, שהם שמים 5 מיליארד שקל, זה לא עושק הקופה הציבורית, זה לא עושק. אבל שהבחור ישיבה שלומד תורה, שיושב 10 שעות, בוא נראה מישהו, שיכול לשבת 10 שעות על ספסל, ללמוד ולא לזוז, בוא נראה, ולעשות את זה יום יום, וגם בימי שישי, לכו לכל ישיבה שאתם רוצים. 11 בלילה אתם תראו, 60% עדיין יושבים ולומדים תורה על הכיסאות. בדוק, בדוק. לכו לישיבת פונוביץ' בבני ברק. 1 בלילה תיכנסו, תראו 300 בחורים יושבים לומדים. מי מחייב אותם? הסדר נגמר ב-10:30, 10:45. אהבת השם. אז במקום לקחת אותם, לנשק להם את ה... רגליים שלהם, שהם מחזיקים את עם ישראל. וזה עם ישראל לא מבין. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? ותמות שם מרים, ותיקבר שם, ולא היה מים לעדה לשתות. או, פתאום אין מים. אז מה קורה? במקום להבין כמה החיסרון היה בצדקת הזאת שעבדה, ולהתחיל לבכות, ולחשוב איך לתקן את החיסרון שלה, ויקהלו על משה ועל אהרון, וירב העם עם משה, העם רב עם משה רבנו, ויאמרו לאמור, ולו גברנו בגבר אחינו, חבל שלא, שהם לא הלכו והם לא מתו קודם לכם. הלוואי שהם אמרו, הלוואי שהיו מתים קודם לכם. זה אדם שלא, שאין לו אמונת צדיקים, חיים שלו, איך שאומרים, חיים שלו בזבל. מה הוא חי? אין מים. מה קורה שאין מים? אתה חוזר בתשובה כשאין מים? לא, סמל. ולמה הבאתם את כל השם? אל המדבר הזה, למות שם, אנחנו וטפנו. עכשיו, מרוב כפירה שהייתה להם, מרוב ביזיון של תורה שהיה להם, משה רבנו הצדיק איבד את הדעת שלו בבחינה מסוימת, כי לכן הוא הלך להקות בסלע אחרי זה. אמר להם שימונה המורים, אבל רוע ורשע של אנשים בדור משפיע גם על הצדיקים. כשיש אנשים רשעים שמבזים את התורה, גם הצדיק מתחיל להתבלבל ואומר, בעצם אולי יכול להיות שהתורה לא שווה כל כך. כי יש רשעים, במקום לקחת אותם ולתקלם להם עפר בתוך הפה שלהם כשהם מדברים, אז שותקים, זכותו לדבר, מה, אסור לו להגיד? בסדר, אתה לא חייב לקבל מה שהוא אומר, אבל זכותו לומר. בזכות מי הטיפש הזה הגיע ממולדובה? וכאן. בזכות מה? הוא הגיע. לא הגיע בזכות התורה לפה? מה נשאר שם? בזכות מה באנו לכאן, אם לא בזכות ההבטחה של התורה הקדושה? ואת הענף הזה הוא רוצה לכרות. וכשמישהו מדבר על שבעזרת השם נזכה, שהקדוש ברוך הוא ישיב לנו את משפט התורה, אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום. ועד שקם איזה יהודי עם קצת יראת שמיים אומר, אנחנו שואפים לזה שיהיה פה משפט התורה, כולם גידפו אותו. וגם החרדים אומרים, זה לא חכם מצידו להגיד את זה. למה לא חכם מצידו להגיד את זה? מה אתה, שקרן? 3 פעמים ביום אתה אומר, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. למה לא? כל מדינות האסלאם מבוססות על השריעה. יש לנו מה להתבייש? יש לנו פה במדינת ישראל, אנחנו מסתמכים על משפט בריטי. משפט עותמני. מה זה המשפט העותמני? המשפט העותמני על מה מבוסס? על הקוראן. המשפט העותמני. אז אנחנו, אין לנו מקום להכניס לתורה שלנו, אנחנו צריכים משפט שמבוסס על הבריטים, חסר לנו מה, על מה לבסס את המשפטים שלנו, אז מה, זה ביזיון להגיד שאנחנו רוצים סנהדרין כמו דוד המלך? זה ביזיון להגיד דבר כזה? וכולם רועדים, אוי ואבוי, לא, לא להפחיד אותם, לא להפחיד. אז מה קורה? כשאנחנו שותקים, ואנחנו אומרים, הוא טיפש, למה הוא אמר את זה?
אנחנו מבזים את התורה אצלנו בלב. אנחנו לא מאמינים שאפשר לעשות ארץ ישראל על פי תורה. אז האמונה אצלנו נופלת. זה בדיוק מה שקרה עם משה רבנו. כל העם באים ומתחילים לדבר, אין מים, אין מים, במקום לשבת ולצעוק, זה בגלל שמרים הנביאה הצדקת של הדור הלכה, שהייתה מלמדת עלינו זכות, שהייתה נותנת בנו קדושה, זו שהביאה את משה רבנו, במקום לבכות עליה, על החסרון שלה, ולהגיד, זה אסון, בקנה מידה אדיר, איך, מה עושים למלות את החלל הריק שהותירה מרים הנביאה? אז באים ואומרים, אין מים. והיות והם שתקו, כולם הפגינו וכל אחד מקלקל את השני, פגמו. וגם אצל משה זה ירד קצת, עד שבדרגות הגבוהות של משה, הוא איבד, והוא הלך ועיקה בסלע. בואו נראה. ולמה העליתונו, עכשיו לא רק בזה. ולמה העליתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגבן ורימון, ומים עין לשתות. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד. הם עשו כזה מצב, הרי משה רבנו הוא צדיק הדור. משה רבנו מה היה צריך לעשות? להניג אותם. להגיד מה, אתם לא מבינים? משה עכשיו הוא באבל, תבינו, בתמות של מרים. משה אבל, בשבעה הוא יושב שבעה על אחותו. זה היה תוך השבעה ימים. מיד שהיא נפטרה, אין באר. למה משה בא? הקהל דחף אותו ללכת אל אוהל מועד. הוא צריך לבוא ולעצור. צדיק הדור צריך לדבר. כשהצדיק לא מדבר, הרשע חושב את עצמו חכם. ואז משה רבנו כתוב בתורה, ויבוא משה ואהרון מפני הקהל. הקהל דחף אותם, לא נתן להם להישאר במקום שלהם. לא נתן להם להגיד דיבורי אמונה לעם ישראל. הרי מה משה רבנו יכול להגיד? דבר הכי פשוט. אחים ואחיות יקרים. 40 שנה אנחנו במדבר. חסר לכם מים 40 שנה. היינו במקומות הרבה יותר מסובכים. הרבה יותר קשים. חסר לכם משהו, חסר לכם מן, חסר לכם... אלוהים המן יורד, הקדוש ברוך הוא, זה נס מן השמיים כל יום. ירד מן הבוקר, אז מה, אז לא יהיה לכם מים לשתות, אתם חושבים? סופו של לחץ של עם, בכל מקום שכתוב עם, זה ערב רב בתורה. כל היום בסיפורים, העם, זה ערב רב. ואז השם יתברך אומר, קח את המתה, והקהל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן ממיו, והוצאת להם מים מן הסלע, והשקית את העדה ואת בעירה. השם יתברך אומר למשה, קח את המטה, ותקיל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם. בשון רבים. ודיברתם גם משה וגם אהרון הכהן. ודיברתם אל הסלע לעיניהם. אם הצדיק בציוויו של השם יתברך יכול לצוות על הבריאה להשתנות, על אחת כמה וכמה השם יתברך. וזה היה צריך, עם ישראל היה זקוק לזריקה של אמונה ועידוד. ויקח משה את המטה מלפני השם, כאשר ציווהו. זאת אומרת, מה השם ברך אמר? תיקח איתך את מתך. המתה צריך להיות ביד. ופה היה בלבול של משה, כי הכתוב הוא אמר, קח את המתה. צריך לזכור שכשעם ישראל יצאו ממצרים, השם יתברך אמר למשה, והקית בצור. תיקח את המתה ותכה בו. זו הייתה דרגה פשוטה שהם יצאו ממצרים. צריך להקות. פה השם ברוך אומר, תיקח את המטה, ותראה להם לא המטה. עם ישראל רגילים שהמטה הזה עושה פלאות, למה המטה הזה הוא נברא בין השמשות, כמו שכתוב בפרקי אבות. 10 דברים נבראו בין השמשות, אחד מהם המטה.
השמיר, פי האתון, פי הבאר. התלמיד של רשי, יש תלמיד של רשי, פירוש המיוחס לתלמיד של רשי, אומר שכל הדברים הללו שנבראו בין השמשות הם דברים שהם לא רוחניים ולא גשמיים, הם באמצע. משהו מדהים, בריאה מיוחדת. אז עם ישראל האמינו בכוחות העל-טבעיים שהיה למטה הזה. השם יתברך אמר, תביא את המטה איתך, אבל הפעם אתה לא תקר במטה. אתה תראה להם מה זה דיבור של צדיק. אם צדיק בדיבור שלו יכול לעשות כל כך הרבה, אז תבינו מה זה הכוח של התורה שהשם יתברך נותן לנו. הרי בדיבור של תורה אפשר להפוך את העולם, כל מילה ומילה של התורה יכולה להחיות מתים. מילה בבבא מציעא, בבבא קמא, השור שנגח את הפרה. אם אדם אומר אותו נכון, בצירופים שלו הוא יכול להחיות מתים. רבי נחמן מברסלב אומר שבספר יהושע, בפרק שמתאר את השמות של 31 המלכים, שיהושע נלחם בהם וניצח אותם בארץ ישראל, אומר רבי נחמן, שם נמצאות כל התרופות בצירופי שמות, כל התרופות לכל המחלות שבעולם. אפשר לרפות עם הפרק הזה את כל החולים בעולם. מי שיודע איך להשתמש בפרק הזה. יש שם השמות של מלך העגלון, מלך מואב, מלך גת, בספר יהושע, פרק י' א' שם, כל השמות של המלכים שהוא נלחם בהם. זה סיכום, 31 מלכים. מלך אחיש, מלך גת, מלך חברון, כן. ומה זה? זה שמות של גויים. אבל זה כתוב בתנ״ך. יש בהם צירופים אדירים שאפשר להבין. ואז מתוך הבעיה של עם ישראל, שהם דחפו אותו את משה רבנו, ויאמר להם שמעונה המורים, המין הסלע הזה נוציא לכם מים, וירם משה את ידו, ויח את הסלע במטהו פעמיים. הצדיק, הקדוש, הוא באמת לא עשה את רצון השם. רואים פה לכאורה גם כן מה זה כוח של צדיק. כי אפילו שמשה כביכול אמרה את פי השם, לא נהג לפי הנוסח שהשם יתברך אמר לו. אז הפעם הראשונה הוא הקע, ויצא קצת מים. פעם השנייה הוא הקע, יותר כדי שיצא עוד מים, ויצא. אפילו שהשם לא ציווה אותו. זה מראה לכאורה, בשביל עם ישראל, עד כמה הכוח של הצדיק גדול. זה גם קידוש השם אדיר. שאפילו שהשם יתברך אמר שזה לא ככה, תחשבו, שבן אדם יקנה תנור, והתנור יהפוך להיות מקרר. כי הצדיק החליט שזה יהיה מקרר. זה קידוש השם. אבל הליצנים הרשעים שהיו בעם ישראל, הם חיפשו את החולשה של משה רבנו. ולכן היה פגם, הקדוש ברוך הוא אמר, מענתם בי להקדישני. אגב, אנחנו הסברנו, אני הסברתי, שזה הקידוש השם הכי גדול. משה רבנו, הוא לא פגם באמונה. אין הבדל בנס, בין להקות את הסלע או לדבר איתו, כי זה אותו דבר. להרביץ לסלע, אם אין לו צינור שמתפוצץ מתחת באינסטלציה, או זה אותו דבר, מה זה משנה אם אתה נותן נגרוף לסלע, או שאתה מדבר איתו והוא מוציא מים, מה זה משנה? משה רבנו נענש, בעצם המיטה של משה רבנו הוא קידש את שם שמיים. למה? היה גם אחר. תחשבו, אם אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה לדבר עם הסלע, ומשה היקה. מחר אני אגיד, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לעשות שבת בצורה כזאת, אם משה הבין אחרת. אז אני יכול להגיד שחס ושלום. יש טעות במסר של התורה. מזה שהקדוש ברוך הוא לא שתק למשה על דבר כזה שהוא רשות מוחלטת. זה קידש את שם שמיים ולהראה לנו עד כמה משה דייק בכל התורה כולה. הוא איבד את החיים שלו בגלל הסיפור הזה. זה הקידוש השם. הקידוש השם, אין פה עונש למשה. הקדוש ברוך הוא רק אמר למשה, היות והיה פה פספוס, אתה תצטרך ללכת כדי שכל המסר שנתת לעם ישראל כל הזמן, שלא יגידו לעולם ששינית. והראיה היא שהנה נענשת על הדבר הזה, מיד לא העברתי לך כלום. זאת אומרת שמשה רבנו בפטירתו, זה הקידוש השם. שחס ושלום, היה פה דורות, יש פה רשעים כמו קורח שבאים ואומרים שמשה ממציא המצאות.
תגידו, הנה, אתם רואים? הוא הכה, בורא העולם אמר לו לדבר, הוא הכה. הוא אומר, מי עד אני אעניש אותו? שלא תבואו ותגידו שציצית חס ושלום הוא שינה, ששבת הוא שינה. אז התוצאה היא עוד יותר קידוש השם. זאת אומרת, משה בפטירתו קידש עם שמיים בצורה שאין למעלה ממנה. אני חושב שזה פירוש נפלא. לא צריך לחפש חטאים אצל משה רבנו. זה הדבר הכי מדויק. כל המפרשים התקשו, איפה היה הנקודה של החטא שלו? היה פה נקודה שמשה נסחף עם ההמון. זה לא היה חטא גם בדרגה של משה. אבל כמובן עם ישראל איבד את הצדיק הדור. איבד את אותו משה. אם משה נכנס לארץ ישראל, היה בונה את בית המקדש, לא היה נחרב בית המקדש לעולם. לא היינו גולים מארצנו. היינו מגיעים לתיקון המוחלט. כמה בטיפשות, בהרס של האמונה, בשאלות שהאדם ממציא ותופל על השם יתברך ועל התורה, הוא מאבד הרבה תורה. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל אדוני יזעף ליבו. האיוולת שלו היא זו שהורסת אותו. אבל אחרי זה הוא מאשים את הקדוש ברוך הוא. למה הוא עשה לי ככה? למה בורא עולם? מה הוא רוצה ממני? מה? מה זה? אני לא בן אדם מספיק טוב? למה הוא מנסה אותי? אני כבר לא מבין מה הוא רוצה ממני, ריבונו של עולם. טיפש. עד כדי כך טיפש. מה בורא עולם רוצה ממך? אנשים מעיזים שואלים שאלות. והם רוצים לקבל את התשובה שהם רוצים. הם לא רוצים לקבל את התשובה של בורא העולם, את התשובה שהם רוצים שייתן להם. וזה הפגם. עם ישראל הוא זה שחטא, לא משה רבנו חטא. בסיפור של המים משה רבנו לא חטא, היה צדיק גמור. משה אהב את עם ישראל, הוא כל כך רצה לתת להם מים. הוא ראה את האמא מגיעה בבקבוק, ואומר את התינוק שלי צמא. הוא מגיב כמו אבא. תחשבו, בן אדם יוצא לטיול, תחשבו, אתם יוצאים לפארק עם שלוש ילדים בפארק ונגמר המים והילדים צועקים מים, מים, מים. מה אתם עושים? משתגעים. פה יש לו 600 אלף גברים ונשים וטף. 2.5 מיליון פיות שצועקים מים. אתה רוצה להעמיד אותנו בצמה. הוא הגיב כמו שהוא צריך להגיב. מי שהפסיד, עם ישראל הפסיד. עם ישראל הפסיד את החיבור לשם. עם ישראל הפסיד את המציאות של מרים הנביאה שהייתה בתוכם. אם עם ישראל היה מבין, אין מים בגלל מרים, כמה קדושה הייתה באותו רגע מתבספת במים. הם היו מבינים רטרואקטיבית שמה שהם שתו, 40 שנה הם שתו מרים. הם מבינים מה זה כוח של צדיק. המאנתם בי להקדישני זה עם ישראל. לא מבינים כלום. איך אומר האלשיך הקדוש? האלשיך הקדוש אומר, ידע שור קונהו, וחמור ארוז בעליו. עמי לא ידע, ישראל לא התבונן. אומר האלשיך הקדוש, הסוס והחמור, הם דמות. מה הם רוצים? יש להם קשר טוב עם בעל הבית? יש להם רומן עם בעל הבית? לא. מי שיביא להם קש ותבן, הם ילכו אליו. אתה יכול ללטף את הסוס שלך כל החיים, הוא יהיה רעב, לך אין, דש, אין לך עשבים לתת לו ויש לשכן, הוא ילך לשכן. זה אינסטינקט, זה בהמה. אין לו... יצר ההישרדות שלו כל כך חזק, שזה לא מעניין אותו האדם. הוא גם יעזב את הילדים שלו בסכנה, הוא יברח, הוא לא יעבוד. אבל, כל הפחות, השור יודע איפה הקונה שלו שם לו את האוכל. החמור יודע איפה האבוס של בעליו. אבל עם ישראל, הוא לא מבין שהפרנסה, האבוס שלו, הברכה שלו יהיה אצל השם יתברך. הוא לא מבין שהברכה היא נמצאת בכניסה לישיבה. שהברכה של כל עם ישראל,
שהשפע, אם היה לנו כוח לראות, היינו רואים איך השפע יורד מן השמיים, עובר דרך הישיבות הקדושות ומתפזר. שם הברז. לא רוצים לראות. אז השם ישמור. רואים נטל בישיבות. הם אוכלים על חשבוננו. הם, אנחנו מממנים אותם. זה מה שאומר האלשך הקדוש. ידע השור קונהו, חמור, הוא יודע איפה האבוס של הבעלים. עמי? עמי? עמי לא ידע? ישראל לא התבונן. עם ישראל עם כל הסיפור ההיסטוריה המפוארת שלו. הוא לא יודע, הוא לא מתבונן. זה הכעס של בורא עולם, זה כתרוג אדיר. תדעו לכם, אני פוחד מהשתיקה. הרי הם צריכים גם האנשים הלא דתיים, הם יודעים שאנחנו פה בזכות השם יתברך. כשקמים אנשים ומדברים בכזה רוע על התורה, בוא נסגור להם את הישיבות, בוא נוריד להם את הכסף, בוא נראה את זה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה לא מתבייש? אתה פה בזכות מה? מי אתה העלובון שכמותך? מי אתה? אתה? אתה מדבר? אתה הבן של 2000 שנות היסטוריה שבגלות שמרתי עליהם? אתה מדבר ככה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יותר גרוע מי? אז הוא מעורר כעסים גדולים על עם ישראל, אסונות. הדבר היחיד, כשאנחנו רואים ככה כזה חרון אף, אם אנחנו רוצים לסלק את החרון אף, צריכים עוד יותר לחזק את התורה. להגיד, ריבונו של עולם, אל תתייחס לפתי הזה. הוא מסכן שיחזור בתשובה, שהשם יפתח לו את העיניים שלו, ושישתיק אותו, ושיפסיק לדבר שטויות, אני מקווה בשבילו שהוא ישתוק בצורה טובה, אחרת הוא יצטרך לשתוק בגלל אסונות שיבואו עליו. אבל להגיד, ריבונו של עולם, אל תתייחס אליו. אני עכשיו אתרום 100 שקל לחיזוק התורה. אני אתרום לישיבה ששם לומדים תורה, אני אחזק עוד יותר את התורה. אני אעשה עוד שיעור תורה בעם ישראל. אני אתרום, אני אעשה. זה הדבר היחיד. זה מה שהשם יתברך ציפה מעם ישראל אחרי שמתה הצדקת מרים. חז"ל אומרים, כתוב, יש מקום אחד במדרש ששקולה מיתת צדיקים כחורבן בית המקדש. ופעם אחת כתוב שהמוות של הצדיקים הוא יותר קשה מחורבן בית המקדש. המפרשים מסבירים למה פעם אחת אתה אומר שזה כמו חורבן בית המקדש, פעם שנייה אתה אומר שזה יותר מחורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש, כתוב שהקדוש ברוך הוא חילה את חמתו על העצים והאבנים כדי שלא לגמור על עם ישראל. עם ישראל ניצל, נהרגו הרבה, נכון, אבל עם ישראל בכללותו ניצל. הכעס הלך על עצים ועל אבנים. כשבן אדם לא מבין את הרצון של השם, אז גם בית המקדש שנחרב לא יכול לעורר אותו. אז מיטה של צדיק, כשאף אחד לא מבין וחושבים, התפטרנו מאוד מישהו, מאוד איזה פרזיט, השם ישמור. אז הנזק, כשהעם לא מבין, הוא הרבה יותר קשה מחורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש זעזע את עם ישראל. חורבן בית המקדש הפך את עם ישראל ליותר דתיים אחרי שנחרב בית המקדש. כי הבינו שלא בכל מצב הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, גם אם נעשה את הכל. היו חושבים, יש לנו בית המקדש, אנחנו נכנסים אוטוטו, חודש תמוז עכשיו, נשים לבין המצרים. אומר הנביא ירמיהו, אתם צועקים, מחל השם, מחל השם, היו אומרים, מה, הקדוש ברוך הוא ייתן לאויב להפציץ את בית המקדש? מה, בית המקדש לא יגן עלינו? כמו שעשו עם ישראל במלחמת פלישתים, לקחו את ארון הברית ויצאו לשדה הקרב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? היו חוטאים, היו פושעים. אז העם פלישתים לקחו את הארון. אז היו אומרים לנביא ירמיהו, איכל השם, באמור אליי, איכל השם, איכל השם. אמרו, מה, נראה לך שנבוכדנצר יכול לבוא לירושלים? נראה לך שאנחנו ניפול בחזרה? כן? אתה אומר לאנשים, לאותם כופרים שהם מזלזלים בתורה, אתה אומר להם, אתה יודע?
יכול להיות שאיראן תפציץ ולא יישאר פה כלום בארץ ישראל. מה פתאום? לא יכול להיות חורבן בית שלישי עוד פעם, לא יכול להיות. פתאום הוא נהיה דתי, הוא מאמין בשם. אז תדעו שאם אין תורה, יכול להיות חורבן בית שלישי. חפץ חיים. אמר, במלחמת העולם הראשונה שנודעו התוצאות של המלחמה, אבל זה היו תוצאות נוראות, אתם יודעים שבמלחמת העולם הראשונה מתו מעל 500,000 יהודים במלחמה? חיילים בשדה הקרב. מתו 30 מיליון, קרוב ל-30 מיליון, 20 מיליון, משהו מיליון במלחמה. היו 500,000 חיילים יהודים בצבא הרוסי, בצבא הפולני, ונהרגו, לא יודעים איפה מקומות גבורתם היו. 500,000 עגונות אחרי מלחמה, היה נורא והיום. היה תופעות נוראות אחרי המלחמה, זה שבר את הקהילות היהודית, ריסק אותם. עד שהתחילו להתאושש לקראת 1930, עלה היטלר לשלטון ב-33. זה נורא והיום. והחפץ חיים אמר, אתם רואים את מלחמת העולם הראשונה, אתם רואים כמה נזק היא עשתה? היהודים נמעניים, כמה בעלי מומים, כמה נכים. אמר להם, תבוא מלחמה שבשביל עם ישראל, המלחמה הראשונה מול המלחמה השנייה, זה יהיה משחק ילדים, המלחמה הראשונה מול המלחמה השנייה. ותדעו לכם שצדיקים גדולים אמרו, שאם לא יתעוררו, אני פוחד להגיד את זה, שמלחמת העולם השנייה, היא תהיה משחק ילדים מול האסון שיכול לבוא על המשחק. יש איזו שעננות כזאת. אנשים לא... הם לא מבינים שהתורה זה החיים שלנו. רחם על ציון כי היא בית חיינו. התורה הקדושה, ברגע שהתורה צריכה להיאבק על המקום שלה, אין לה מקום טבעי. לא מבינים שיש לה מקום טבעי. אם התורה הקדושה, אם הקדוש ברוך הוא צריך להיאבק שבארץ שלו, אחרי ניסים כאלה גדולים שהוא הביא אותנו לכאן, שכל יום אנחנו חיים פה בתוך נס, הציבור שלנו מתבייש באמירות של אנחנו רוצים שיהיה פה שלטון של תורה. איפה אנחנו נמצאים? איבדנו את הצפון. איבדנו את הצפון. זה מזעזע, זה מזעזע, זה יכול להביא כזה כתרוג. אי אפשר לתאר. אנחנו צריכים להיות חזקים כמה שיותר בתורה, כמה שיותר להתחבר, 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 להתחבר. לא לפחד. אנחנו נמצאים, כמו שאמר שלמה המלך, בשעת המפזרים כנס. אתה רואה שכולם זורקים. תאסוף. אונקלוס הגר שאל את דוד שלו, טיטוס, תגיד לי דוד, אני הולך סטודנט, אני מסתובב בעולם, אני רוצה כללים. אמר לו, כל סחורה שאתה רואה, שאין עליה קופצים, תקנה אותה. התעלה להם איזשהו שלב. הוא הלך להתגייר. אמר לו הדוד שלו, מה ראית להתגייר? אמר לו, ראיתי בעם ישראל שהם מוזנחים וזרוקים. זו סחורה שאין עליה קופצים. אני רציתי. אונקלוס עד היום זוכרים אותו לטובה. כל יהודי שקורא פרשת שבוע, קורא שניים מקרא. ואחד תרגום. בשעה אנחנו רואים שמזלזלים בתורה. כשמזלזלים, יש לנו בעיה. אז אנחנו צריכים לחזק את זה אצלנו. ללכת יותר לשיעורי תורה, להתחזק, לקבוע עוד תוספת של שיעור תורה. ללמוד עוד תורה. זה תהיה התשובה האמיתית שלנו, כדי שחז ושלום הפגם הזה לא ישפיע עלינו לרעה. אנחנו צריכים מהר, מהר. ותקן, כי פגמים ראיתם, איך פגם פוגע גם במשה רבנו. אין אדם שניצול מהפגמים האלה. אתה חי בחברה, אומר הרמב״ם, דרך בני אדם להיות מושפעים מהמקום בו הם חיים. דרך. לפיכך, אומר הרמב״ם, לא ידעו במקומות שיש בהם רשעים, אלא ידעו במקומות שיש בהם אנשים בעלי דעה, אנשים שמדברים דברים טובים, ולא מדברים דברים. אם אתה נמצא במקום שכולם כופרים, כמה אתה יכול להריב עם אנשים? ובסוף אתה מתקלקל. זה חודר. אנשים לא מבינים, זה חודר. ההשפעה של השזיבה היא השפעה אדירה, היא ההשפעה הכי גדולה. אני רוצה שתראו לי היום בן אדם
שהולך ברחוב עם מכנסיים פת דלפון. הפעמונים הגדולים האלה. למה הוא לא הולכים עם זה? זה יפה. לא, אבל האדם מושפע, אם הוא ילך ככה, אם הוא הולך ככה, יגידו לו, לך לאברבנאל. כן? למה? זה נקרא אדם מושפע מהחברה. אתה רוצה או לא רוצה, אתה מגיב כמו שהם רוצים. והיום יש להם אמצעי תקשורת. כל שבוע, אני מסתכל, אנשים מראים לי, כל שבוע יש בעיתון ויינט, כל שבוע הם כותבים כתבה על עוד איזה דתי שחזר בשאלה, בראשון, למה? כדי להרוס את הדת. יש מגמה של מלחמה בדת. אם אנחנו לא נצא נגדם, בגרזנים, בחרבות, אנחנו, התהילים זה הטילים שלנו. אם אנחנו לא נהיה חזקים, תדעו לכם, זה יפגע. זה יפגע. זה יפגע היום משום שהיום כל אדם יש לו את המכשיר הטלפון, ובטלפון יש לו את העיתונים האלה, ויש חרפות וגידופים נגד התורה, וכשאתה שותק, אתה שומע את זה, אתה אומר, לא מקובל עליי, אני לא מסכים. בסוף זה נכנס. זה נכנס. אם האדם לא עושה בעצמו מעשה, זה יפגע בו, אין מה לעשות. אתה לא יותר חזק מהחברה. החברה זה הדבר החזק ביותר שלו. וכשהחברה מאמצת לנורמה פסולה, דברים פסולים, זהו זה, זה תחילת הסוף. זה תחילת הסוף. שהשם ישמרנו ויצילנו, ונהיה חזקים ונתחזק, ויש את אחיו יעזור, וכל אחד יחזק כמה שאפשר. צריך לחזק, דברי תורה צריכים חיזוק, תמיד. התורה הקדושה היא מקבלת תמיד את המכות. כשבן אדם יש לו בעיות כלכליות, הוא לא הולך לחסוך, הוא הולך לשיעור תורה אחד פחות, הוא עושה... תמיד התורה היא זו שמקבלת, סופגת את כל הביזיונות ואת כל הצער. אז למה? התורה היא הכתר שלנו, היא החיים שלנו. אנחנו צריכים לחזק אותה כמה שאפשר, גם בבית, לדבר עם הילדים, להסביר להם שהתורה הקדושה זה הדבר החשוב ביותר. זה מה שיחזיק אותנו, זה מה שנתן לנו את כל הכוח שלנו כעם. ואז נזכה לתקן את החטא הזה של הביזיון של התורה. הקדוש ברוך הוא אומר, על ביזיוני אני מוכל, אבל לא על ביזיון התורה. ביזיון התורה הקדושה היא האמצעי, גם אדם שהתרחק מבורא עולם, אבל אם הוא לומד תורה, הוא יתקרב. אומרת הגמרא, אילמה לאותי עזבו ותורתי שמרו, מה האור שבא מחזירן למותיו? האור של התורה יכול להחזיר כל אדם בתשובה. אנחנו צריכים להיאבק על זה ולא להתבייש בזה. אנחנו רוצים מדינה של תורה, רוצים חוקי תורה, רוצים תורה, רוצים שהתורה תנהיג אותנו. זה מה שאנחנו רוצים. התורה יכולה להנהיג אותנו פי מאה יותר טוב מכל החוקים שיש פה היום, שיש לנו בארץ. אנחנו לא צריכים לא חוקים עותומניים ולא חוקים טורקים ולא חוקים אנגלים ולא חוקים צרפתיים. יש לנו חוקים של תורה. אם נהיה חזקים בזה, באמונה הזאת, ונחדיר אותה לנחדים, אז אולי יש סיכוי שאנחנו נראה את אור השחר של הגאולה שיבקע בימינו בקרוב. נראה בימינו, תירשע יהודה, וישראל ישכון לבטח, אמן ואמן. לאורך כל הדרך.